למרוץ של השלמות אחרונות לחג. האמת קנינו כבר לפני יומיים, אבל עכשיו אנחנו קונים עוד פעם את ההשלמות. השלמות זה כבר יותר ממה שקניות לנו. יש גם מי שבשבילו ליל הסדר הוא עוד ערב של כוננות להקפצה. חג שמח! כאן הפרמדיקים מקווים שיהיה לילה שקט ושיצליחו לקרוא יחד באגדה, גם אם יהיה קצת צפוף. במידה ונצטרך להציל חיים, מד"א דאגו לנו לאגדות שנוכל לשבת בניידת הטיפול הנמרץ ולקרוא את האגדה כמו שצריך. חג שמח לכל עם ישראל!